שלום, אני גולן מחוות שירת המדבר, והיום אני אספר לכם על צמח ארץ ישראלי מופלא, שסביר להניח שרובכם שמעתם עליו. שם הצמח הוא אזוב מצוי. הרבה מאיתנו קוראים לו בטעות זעתר, אבל השם האמיתי של הצמח הוא אזוב מצוי, והוא צמח עם הרבה מאוד פעילויות. בדרך כלל אנחנו מכירים אותו מתערובת זעתר, אנחנו הולכים לחנות תבלינים, רוכשים שם תערובת של זעתר, ומוסיפים אותו כתבלין להרבה מאוד מהמאכלים שאנחנו אוהבים. אבל לרוב באותה תערובת זעתר שאנחנו רוכשים בחנויות טבע, אחוז הצמח האזוב בהן הוא מאוד מאוד נמוך, ואם בכלל, ולכן אני ממליץ לכם לגדל את האזוב בעצמכם ולהשתמש בו כצמח שאתם יודעים באמת שהוא 100%. למה אפשר להשתמש באזוב? האזוב הוא צמח שיש לו השפעה על כמה מערכות בגוף. אני אתחיל במערכת הנשימה. הוא צמח שמאוד מאוד מסייע גם לדלקות במערכת הנשימה, גם העליונה, אם מדובר בסינוסיטיס, גם בריאות ובברונכיטים, וגם מאוד מאוד מסייע בקיוח כשיש לנו לחה שתקועה בריאות ולא מצליחה לצאת. בנוסף לזה, האזוב הוא צמח שמאוד מאוד מסייע למערכת העיכול. האזוב גם משפר את הספיגה של המזון, גם משפר את עיכול המזון, כך שאם יש למישהו כאבים בבטן ונפיחות בבטן, אחרי הארוחה, אם הוא ישתה חליטה של אזוב, לרוב זה יפיג את כאב הבטן ואת הנפיחות וישפר את העיכול. האזוב הוא צמח שמאוד מחזק את מערכת החיסון. הוא בעל השפעות גם אנטי-וירליות וגם אנטי-בקטריאליות, והוא מאוד מאוד יכול לסייע לנו בתקופות שאנחנו חלשים יותר, בתקופות שיש הרבה אנשים חולים סביבנו, ואז בעצם פשוט אפשר להשתמש באזוב. אז איך משתמשים באזוב? ישנן כמה דרכים. אחת היא בחליטה. האזוב, הרבה פעמים כשאני אומר לאנשים לשים את האזוב בחליטה, אז זה נשמע להם קצת מוזר. אבל אני מבטיח לכם שאם תשימו כמה ענפים של אזוב בתוך החליטה שלכם, אתם רק תהנו ממנה, גם בטעם וגם בתועלות שלהם. דרך שנייה, שהיא אחת הדרכים המסורתיות להשתמש באזוב, היא תחינה של זעתר, מה שקוראים לו. אותה תערובת טיבול מפורסמת. בתערובת המקורית של הזעתר היו לפחות 4 צמחים. היה שם אזוב שאתם מכירים, היה בו את הטינין, היה בו את הציטרה הוורודה, שהוא גם צמח ארץ ישראלי מקומי, וגם סומק, שזה קליפת הפרי של העץ שנקרא אוגה בורסקאין. התערובת הזאת היא תערובת שבאמת גם מאוד מסייעת בחיסון, גם מסייעת בחיזוק מערכת העיכול והנשימה, גם עוזרת לפרזיטים במערכת העיכול, וגם בכלל מאוד בחיזוק הגוף. אז אותה תערובת מסורתית, כמו שאמרתי, הייתה מאוד מועילה, אבל זה לא התערובת שאנחנו רוכשים היום בחנויות תבלינים. אבל אתם בהחלט כן יכולים להכין את זה בבית. דרך נוספת להשתמש באזוב היא כשמן מושרה. את עלי האזוב היבשים אפשר לדחוס בתוך צנצנת, למזוג עליהם שמן כתית מעולה, להשרות אותם למשך לפחות כחודש, ואז לסחוט ולקבל שמן מושרה של אזוב. השמן המושרה של האזוב הוא בעל תכונות מאוד טובות לכמה דברים. אחד הוא אנטי-בקטריאלי, שני הוא אנטי-וירלי, שלישי הוא אנטי-פטרייתי מצוין, והוא יהיה מעולה גם למחלות נשימה, לקשיי נשימה, לשיעול, למריחה על החזה ועל הגב. אפשר למרוח אותו על שרירים דפוסים, הוא גם יסייע בהרפאיה של השרירים. אנחנו משתמשים באזוב בכמה צורות, גם בחליטות וגם בשמנים לנשימה, וגם כצמח אנטי-פטרייתי, והוא צמח נפלא. ניתן להשתמש באזוב גם כשהוא טרי וגם כשהוא יבש.
אני הכי ממליץ לכם ללכת למשתלה, לרכוש כמה שתילים של אזוב ולשתול אצלכם בגינה או בעציץ. את העלים הטריים אפשר להוסיף לכל מזון שאתם אוהבים, אם זה לתבשילים ואם זה לסלטים, והם מוסיפים גם טעם וגם בריאות. אם תרצו כמובן אפשר גם לייבש אותם ואז להשתמש בהם כשהם יבשים לטיבול. וצריך לקחת בחשבון שהאזוב הוא צמח מוגן, מה שאומר שאסור לקטוף אותו בטבע, אבל כמובן אם אתם קונים שתיל ושותלים אותו בבית אז מותר לכם וכדאי לכם לקצור אותו ככל שתרצו. אז מאחל לכם שתהנו מהאזוב הטעים והבריא, ושיהיה לכם המשך חורף נעים.